את הגוף, מבצעים שלוש מתיחות טובות בכל קבוצת שרירים, יוצאים לכמה ריצות מתגברות, זה חימום שלוקח חצי שעה. עושים אותו כמו שצריך, סט אחד של שכיבות נמיכה, סט אחד של בטן, של בערך שליש מהמקסימום. כי כשתגיעו לבוחן עצמו, אתם תראו, החימום שעושים שם הוא לא רציני. ואתם תבואו, זה עדיין לא ממש קרוב, כי אתם מסיים את החימום בשעה ורבע, ותצאו לבוחן ב-8 וחצי, 9, יש עדיין פרק זמן גדול. אבל זה עדיין, החימום הזה שומר על הגוף קצת חם. ובזמן שאתם מחכים, תושיבו אתכם, לקראת הזה, כל הזמן מתיחות, כל הזמן להזיז את עצמכם, ושאתם לא תצאו ממצב אפס, מצב קר, לבדיקה של הברור. בכלל, מבחינת ההתנהגות הגופנית, שאני נוגע עכשיו בכל העניין של התזונה, השינה, העניין של הטיפול בגוף, כל, היום כל התנהגות למתוח שרירים. עכשיו, מבחינת מתיחות אפשר למתוח את התאומים, כשאתה עומד משל על רצפה, פה אני לא יכול למתוח תאומים, אבל בחול, אתה משקיע את העקב לאחור, ואתה יכול למתוח, לשן טיפה לפנים ולמתוח את התאומים. אוקיי? מבינים מה אני מקבל? אתה מותח את התאומים, ואתה עומדים בשלשות או זה, תופס את הרגל, מותח 15 שניות. כל הזמן לתת, כל הזמן מהר, כל הזמן אתה מוכן. אתה מוכן לא רק פה, גם הגוף. כל הזמן לתת מתיחות, כל הזמן, אוקיי, איפה הדבר הבא שאני הולך להוכיח את זה? לגבי בעיות רפואיות, אז אמרתי מקודם, אם יש בעיה לגשת לחובש או לרופא ולקבל אישור ליום נוסף ולזכור עם מי דיברתם, אפשר בבקשה לדעת מה השם שלך, כי הבנתי שלפעמים שואלים במדור סיירות, אוקיי, אם הוא יראה רגע מה הבעיה וזה. לומר פשוט האמת. לגבי הבוחן עצמו, הבוחן ברור. אז הבוחן ברור, יש לו משקל חשוב מאוד בתוצאה הכללית. אמרתי, הוא לא יכריע, הוא לא יקבע אם אתה, אם אתה תעבור, אם עשית, יש כאלה שאומרים, ברור, נהדר, ואחרי זה, זהו, לא משקיעים. אם אתה עושה ברור טוב, טוב מאוד, הלאה, אני עכשיו עולה על זה. ואם לא עשית טוב, אתן לכם דוגמה שאני, בגיבוש שאני עשיתי, גיבוש של 669, היה תרגיל פירוק נשק, שעשיתי אותו קטסטרופה. לא מאמין שהיה מישהו שעשה את זה גרוע כמוד. והמדריך צעק עליי. אוקיי? כי אני ניסיתי להרכיב מג, מג זה מקלע כבד, אורדינציה שלי בהתחלה לוקח לי זמן עד שאני קולט פרים, מה לעשות. והגעתי לחלק האחרון שניסיתי להרכיב ולא הצלחתי, אז הוא אמר לי, אולי תשתמש בקעת, לתת מכה. זה נראה לי מוזר, להרכיב נשק עם מכה. אבל הוא מציע לי, אפשר, אתה רוצה. תפסתי את הקעת. עכשיו ידעתי שנגיעה קלה לא תכניס, היה שם איזה חלק שצריך להכניס אותו. נגיעה קלה לא, אז תפסתי. בוף, ככה. מה עשית? טוס לי פה. עכשיו, תראים מה זה שמדריך, שהוא כל הגיבוש שקט, פתאום מרים את הקול שלו, הוא אומר, מה עשית? טוס לי פה? אתה חושב? ככה, ממש, לא אשכח את הקטע הזה. זהו, הלך עליי. הלך עליי, מה עשיתי? ככה, אני אומר לך, פשוט תחושה, זהו, גמרתי את הגיבוש. הלכתי ככה לתחנה הבאה, כי אף אחד לא עשה את זה, אבל אני אחרי זה הייתי מגיס כבר כדי, והמג הזה היה לו סימן, הקאט, אוקיי, מהמכה הזאת שלו. הלכתי לתחנה הבאה, ואז הייתי יכול להכניס אותי לראש, מחשבות לראש, זהו, עכשיו אין מה להשקיע יותר, דפקתי עצמי את הגיבוש, חבל הזמן. זה לא מה שאמרתי לעצמי. אמרתי לעצמי, עכשיו בתחנה הבאה אני חייב לחפר. אוקיי, ואחרי התחנות האלה, שלא מצאתי את הידיים ואת הרגליים, פעם ראשונה בחיים שראיתי חבר סנדינג היה בגיבוש. פעם ראשונה שהייתי צריך להתעסק משהו עם צלילה, זה היה בגיבוש. וזה לחץ. אז היה אחרי זה, אלא משום שנלחמתי. ומי שבברור לא הולך לו טוב, אתה, איזה מחשבה אתה משתיל לעצמך לראש? אני לא מתאים, לא בשבילי פה, מחשבה של ווינר. אוקיי, דפקתי, עכשיו אני בפעם הבאה הולך משקן, מחפר, עושה הכי טוב, ואפילו יותר טוב מכולם. אז תזכרו בה, הגישה הזאת היא גישה קריטית להצלחה. עוד נקודה חשובה לגבי הצלחה ביום, כן, שאלה. אפשר
דיברת על מה לאכול, אבל מה עם... העניין של השתייה היא נקודה מאוד מאוד חשובה. כל היום לשתות, ההמלצה הכי טובה זה לא בשלוקים גדולים, אלא שלוקים קטנים בתדירות גבוהה. כל הזדמנות שיש לשתות, לפני תחילת היום, אבל תזכרו, מהלך היום, יש תמיד המחשבות, אני קורא לזה המהלך הטוב, קוראים הקדשון. קוראים קדשון, כל זה אומר, בוא נתנוח קצת, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, יש גם עוד פעמים שאנחנו אומרים, תנוח קצת, צריך לשתות. שתייה זה בריא, אני מקצוע, נכון, צריך לשתות. אבל אני אוריד את השק עכשיו, כי צריך לשתות, אני רואה את עצמי מקצוע. יזהרו מהקטע הזה. של המחשבות של ההוא עם הקלשון, שמחפש כל הזמן לנוח ולא לעשות כלום, אלא להקל על עצמו. תמיד אנחנו רבים. צריך ללמוד את החומר לבחינה. טוב, ההוא עם הקלשון לא לעשות עכשיו, אחרי צהריים. אחרי צהריים אתה יושב, במקרה הפלאפון שבתו, במקרה חבר מתקשר. הכל מקרה, אוקיי? אנחנו אלופים בלספר, בצבא יש מונח להרבב את עצמנו. להרבב יענו לבלף, לספר סיפורים. כן? המבחנים, עכשיו, לגבי העניין של המים, לשתות כן והרבה. אבל לזכור כשאתה קורא את התחת, האם אתה עכשיו רוצה לעצור כי... וואלה, קשה. תשמעו, לשים שק על הגב, זה קשה. פסה. האם אני רוצה להפסיק בגלל שקשה לי, או בגלל שבאמת אני חייב לשתות? או אני יכול לחכות כמה דקות. אבל חשוב מאוד לשתות כל היום. גם בחורף. עוד פעם, אם אתה מרגיל את עצמך, אתה יכול לתת לי עכשיו ליטר וחצי ואני לוגם את זה בשלוק אחד. לא בגלל שאני סופרמן, בגלל שאני מאומן. מי שלא מאומן, שותה חצי ליטר, הוא לא יכול לשתות חצי ליטר. אני בשלוק אחד יכול לשתות ליטר וחצי וגם שתיים עשיתי. השתיים אני כבר מרגיש שאני רוצה להקיע. הוא מתאמן מספיק טוב על שתיים. כן, בדיוק. אבל אימון... זה לא רק בעניין הזה, אימון, גם בעניין של עיכול פחמימות. מי שלא רגיל, לכן אמרתי לכם, מי שאתה נותן חטיף אנרגיה מעולה, שלאנס אמסטרונג, אם זה מנצח את הטור דה פראנס, וואלה, אני אקח את זה, אני אהיה כמו לאנס. כן, רק בשביל זה אתה צריך להתאמן כמו חמור פעמיים שלוש ביום, ולאכול את זה לאור שנים, ולהרגיל את הגוף. אז העניין של השתייה, זה גם עניין של הרגל, ואם אתה באימונים רגיל לדחוף, לדחוס לגוף נוזלים, הגוף יהיה מעומד בזה. ואם אתה לא רגיל, פתאום נותנים לכם ביום סערות או במבחנים, ואנשים לא מקיעים ולא יודעים איך לסדר את זה. לכן צריך גם את זה לתרגל. כל דבר דורש תרגול. אז עדיף להיות לא רגיל לשתייה. עדיף להתרגל לשתייה, ואז התפקוד שלך הרבה יותר טוב. ככל שהיכולת הזעה שלך גבוהה יותר, ככה אתה מסוגל לעבוד ברמות גבוהות יותר. אבל צריך להביא גם, לא צריך להביא בקבוק, כאילו בקבוק מים מהבית הזה, יש שם, נכון? שצריך להביא. אני מציע להביא, ודאי. שיהיה איתך בהפסקות, בכל מיני הזדמנויות. כלומר, להביא טיק עם הכל ורצים איתו, או שמה... לא, לא רצים איתו, שמים איתו בנקודה מסוימת, שם אתה חוזר... כמו שבאים לפה לאימון, טיק והכל ושמים אותו בצד. כן. מה היה השקועה? אמרתי, לא רצוי לגעת בזה, זה לא הכרח ברמות האלה, במה שאנחנו עושים. הספורט ההישגי זה סיפור אחר, אבל זה גם יקר, אין צורך. אם אתה לוקח מים, נקודה רק, ואומרי, נקודה שיערת לגבי המים, על כל גרם פחמימה, הגוף צריך לקשור בכדי להשתמש בפחמירות ב-2.7 גרם מים. אוקיי? זאת אומרת, מי שמאמיס על עצמו, נגיד, חצי קילו פחמימות, שזה הרבה מאוד, כפול 2.7 גרם מים. זה אומר שאתה כבד. אוקיי? עכשיו, יש ספורטים שהם בעייתים, כי שם המשקל הוא קריטי, ג'ודו וכו'. אבל ברמות שלכם, תזכרו קודם כל, המים חשובים כדי שהגוף יוכל להשתמש בפחמימות. לא צריך את המשקאות האיזוטונים, גם לא צריך את כל הסנייקים האלה, כל החטיפי אנרגיה, הם יקרים, אין צורך. בננה עושה את העבודה. אוקיי? בננה, שתי בננות, חבל הזמן, עם מים, לא צריך בשביל הפוזה לקנות איזה חטיפים שעולים 8-10 שקלים, עזוב, אין צורך. כן. אוקיי, אם את רוצה לא לאכול בנהם? אפשר בהחלט. מומלץ אפילו, כן. אם אתה מכיר, לא, אין שום בעיה, אתה מכיר, וקורא את היום סערות.